טוב, יגאל, אה, יגאל הוא חבר, אנחנו מכירים הרבה שנים. יגאל, כמה ימי מילואים עשית השנה? מה, מינואר או... תבחר את נקודת הציון באוקטובר. קצת מאוקטובר. יותר מ-100. קצת יותר מ ממאה. מצבך עוד בסדר, אני חייב להגיד. נכון, מודה. עכשיו, אתה שנים, ופחות. שנים, שנים בעולמות הפוליטיים מכיר מצוין את כל המרחבים ואת כל המסדרונות. ואחד הדברים הראשונים ששמעתי ממך כשיצאת מהמילואים היה, אתה לא מבין מה גודל הפער בין מה שאנחנו פוגשים שם בתוך עזה לבין מה שאנחנו פוגשים כשאנחנו יוצאים מתוך עזה. תחזור רגע לרגע הזה, יודע, זה כמו שאתה יוצא מהרכבת התחתית בניו יורק בפעם הראשונה, אתה רואה את המגדלים. אתה יוצא מעזה ומה הוויז'ן הראשון? מה הבום הראשון שאתה חוטף? אתה יודע, אני נפגשתי עכשיו עם שני חבר'ה, שני אחים, ש... קודם כל עופר, תודה רבה על האירוח. עם שני אחים, שמתברר, לא ידעתי את זה עד ממש לפני כמה ימים, שזה שני חבר'ה שמחזיקים כבר כמעט שנה נקודת רענון לחיילים שנמצאת בצומת שובה. צומת שובה זה הייתה, הם התחילו את זה, אני סליחה שאני גונב זמן, הם התחילו זה את, זה... שלך, yeah, yeah, okay. הם את זה, זה הזמן שלך יקירי, זה הכול, תרשה לך. הם התחילו את זה כי הם, הם פשוט, ב-7 באוקטובר האמבולנסים לא נתנו להם להיכנס לתוך הקיבוצים. שובה זה הנקודה ש... שאליה יכלו האמבולנסים להגיע. והם הקימו שם נקודת ראיון לחיילים, והם אמרו לי משהו יפה. הם אמרו לי, הנקודה שלנו זה לא רק אה, אה, שחיילים באים ושותים קפה, או אפילו אוכלים, זה, זה נקודה מטורפת, מדהימה, אלא זה נקודה שגם חיילים שיוצאים מעזה עכשיו, אה, הם מתאפסים אצלנו ככה איזה 20 דקות, חצי שעה, ואז פותחים את הפלאפונים או מה שיש, ונפתחים למה שקורה. אני חושב שהיציאה שה, בין מה שקורה בעזה, לבין מה שקורה בחוץ, היא בכל כך הרבה מובנים. דרך אגב, גם אני, שאשתי לא תשמע את זה, גם כשיצאנו מאז, לא מיד טסתי הביתה. הרבה פעמים נחכינו שם איזה 20 דקות, חצי שעה, זה באמת איזושהי התאפסות כזאת. ואז אתה, אתה נחשף למה שקורה בחוץ. אני יכול להגיד, לא יודע, אפשר לקחת את השאלה שלך להרבה מובנים. קודם כל, אתה מבין עד כמה עד כמה הטירוף הזה שאחז בנו, אני לא רוצה להגיד אפילו בחברה הישראלית, כי זה לא נגוע לחברה הישראלית, אלא דווקא באותה שכבת... הנהגה ביטחונית, מדינית, לא משנה מה, משנה, בסדר? שלדעתי ב... במודע, בעצימת עיניים, בנתה מפלצת מטורפת, שנמצאת 800 מטר מבתים של יהודים, אה, לפעמים פחות, נתיב העשרה, נחל עוז, זה כלום, מסג'עיה ומבית חנון ומשדרות ומכל מקום, וכשאתה וש... נכנס, סליחה שאתה אומר אתה יוצא, אתה נכנס, אתה... אתה יוצא, אתה לפעמים מבין את זה, כאילו... אנחנו הכנסנו להם כבלים, לאן הלכו הכבלים? כבלים של תקשורת, בטון, מלט, כל כך הרבה דברים שפגשנו אותם אחר כך לא בבנייני פאר או בבתי ספר, פגשנו אותם מתחת לאדמה נטו למטרות טרור. אז זה הדבר הראשון שאתה יוצא, אבל אתה יודע, אבל אתה יודע גם משהו אחד שאתה בטוח מבין, גם מהיכרותך עם חלק מהנפשות הפועלות, בסוף זה לא שאתה נכנס פנימה ואומר, טוב, מישהו ממש החליט לחמש את סינואר, ונתן כסף כי הוא יודע שזה ילך לרכש ופיתוח של טילים. ואני שואל אותך, אתה יודע, בהנחה שאנחנו מדברים גם על אנשים חכמים, מאוד חכמים בחלק מהמקרים. אני מניח שאתה יושב שם ודופק את הראש בקיר או בדופן של המנהרה שהרגע פוצצת את הפיר שלה, ואתה אומר, איך העם החכם הזה, איך האנשים המעולים האלה, שכולם אוהבים את המדינה שלהם, באמת, גם אלה שיש לי את המחלוקת, איך כולם ללא יוצא מן הכלל, לא צבטו את עצמם באיזשהו שלב ואמרו, רגע, מה אנחנו עושים פה? שאלה שהעסיקה אותך? העסיקה, מעסיקה גם. קודם כל, מי שכן צבט את עצמו, אז מהר מאוד הוא לא, הוא, לא, הוא לא הצליח לעלות. הוא נשאר באיזשהו מקום ומצא את עצמו החוצה. מי שצבט עצמו ואמר, רגע, משהו פה, משהו פה לא נורמלי, הלך החוצה. זה דבר ראשון. היו שני. אנשים שהיו גם מאוד מאוד גבוה, פשוט לא היו צריכים עוד לאן לעלות, וגם הם לא צבטו את עצמם. לא, היו פה לא, הרבה מקבלי החלטות. אני מדבר על אלה שכן... כן היו ערים למציאות הזאת, ותמיד אה, נתנו איזושהי תחושה, ש או תחושה, איזו הבנה, איזו אמירה של איפכא מסתברא, איזה משהו שהוא לא על פי התלם הדעה התופסת שכולם הולכים איתה, והם כן מצאו את דרכם החוצה, זה דבר ראשון, החוצה, או שהיה להם איזו תקרה, תקרה מסוימת שלא נתנו לה להתקדם. ואותם אלה שאני מסכים איתך, אוהבים את המדינה, רוצים בטובתה, הם אנשים ש... ממש נהיו שבויים והאכילו את עצמם אחד את השני, סוג של... אה, אני לא יודע אם קורא לזה חונטה, או איזושהי שכבה, הנהגה כלשהי, שהחליטה, אני חושב שבמודע, לעצום עיניים ולהגיד... מה זה במודע? במודע להגיד במודע, שזה, לא, שזה, שזה יתפוצץ לא, ולא נורא הבמ... אם זה יתפוצץ? לא, הבמודע זה שהם בנו תפיסה שלמה שאנחנו לא נגיע לשם. זה לא מעניין, לא נגיע לשם. אין לנו מספיק כוח, אנחנו לא בונים את הצבא כדי... שאמור להיות שם. אין לנו כוח, אנחנו מקצצים בכוח אדם. כי אנחנו לא אמורים להגיע לשם ולתמרן לשם. אנחנו נעשה, דרך אגב, בצורה מדהימה, כמו שאנחנו עושים. שנייה, רגע. אתה יודע, ברוך השם, אנחנו אמנם עם מדינה ש... כמו שאומרים לפעמים, צבא שיש לו מדינה, אבל יש עדיין מדינה, ויש עדיין מדינאים, ויש עדיין מקבלי החלטות ומעצבי מדיניות. אתה קצת עושה להם הנחות, יגאל. למה אני עושה להם הנחות? אני אומר שהם חלק מהאירוע הזה. אני שומע את הביקורת המרומזת בעיקר בתוך שורות הצבא. למה? ממש לא. אני אומר, יש ועדות, יש כנסת כמו שאמרתי, גם בהנהגה המדינית, בהנהגה הפוליטית, והיה חלק מהאירוע הזה, ולא צעק תחת כל עץ רענן, תשמעו, משהו פה לא נורמלי. עכשיו, זה גם היו אזהרות לאורך הזמן, ו, ונתן למוטציה הזאת, ולא למוטציה, בואו נגיד, נגיד המילה, הקונספציה <מפלציה> הזאת, למפלצת לא הבעדה לצמוח, כן? נתן לקונספציה הזאת לאחוז בכל השדרות, ולתת לה לנהל אותנו, ולבנות על בסיס מציאות... לא נכונה, לא אמיתית, לבנות תפיסות של ביטחון, ואיך בונים את הצבא, ואיך בונים ובנים ובונים, ומכניסים להם, ומכניסים פועלים, ומכניסים להם סחורה, ובעצם אנחנו עושים את כל זה, ואומרים, זה לא יתנפץ עלינו, אז אין לנו בעיה לעשות את זה. זה לא לראות את המציאות בעיניים. <אנ אני רוצה לה להחזיר אותך רגע לאזרחי, ולשים רגע בצד את המדים. כי דיונים ביטחוניים ברוך השם מתקיימים למכביר. ואני רוצה להחזיר אותך אלינו, לעם, לציבור, למפגש בין האנשים שאתה... יושב איתם שם, שרגע לפני יכול להיות שהשתתפתם בהפגנות מנוגדות, שם קוד. מה היה במפגש הזה... זה לא הזה? שם קוד, זה אמיתי. אז לא ידעתי לא, לא, לא אם היית או לא, אבל... מה היה במפגש הזה שם, שאפשר את הביחד האמיתי הזה, האמיתי הזה, שאני בטוח שראית אותו כמו רבים מהחברים שלי, ואיך אפשר לקום מזה ולהגיד מה שהיה לפני לא מוכן יותר, לא ניתן לזה יותר לקרות. יש אפשרות או שאני מדמיין? אני חושב שאתם לא מדיין, שאתה לא מדמיין, ויותר נכון ככה, אם אתה מדמיין, אז אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה, לא בנושא הזה בעיניי. כי, כי בעיה, כי אין לנו חזון, אוקיי? בפנים, על מדים, הכי קל. זה קל, בסדר? אני, אני אומר את זה, אני פותר את עצמי, קל. אבל גם כשהיינו בפנים, דיברנו על מה קורה בחוץ. היה לנו זמן. ועם חלק מהאנשים אני, אני ממשיך את התהליך, בסדר? אני חייל שלי, איתי בחפ"ק, אוקיי? היה לי איתו ממש ויכוח ברשת הטוויטר שהוא לא רצה לבוא לאימון, אני לא אספר את כל הסיפור, הוא לא רצה לבוא לאימון כמה חודשים לפני, והוא היה מ מה שנקרא, מ לא מראשי ההפגנות, אבל הוא היה מוחה פעיל מאוד, וכמובן הוא הגיע ב-7 באוקטובר, וגם היום, כשאנחנו בשיח כל הזמן, והוא ממש בונה מסגרות שאומרות, לא יכול להיות שאין לנו את המחנה המשותף המאוד רחב, שאיתו אנחנו יכולים לייצר איזשהו... מציאות של חברה, של מדינה, של עם ישראל, עם יהודי פה בארץ ישראל. ואני אגיד לך עוד משפט. תשמע, העם היהודי הוא עם שהוא, המחלוקת אצלו, הפולמוס, ההתווכחות, זה... זה אינהרנטי, בגנום זה שלנו. כן. אנחנו חיים עם זה. אחדות זה לא דווקא אחידות. זה בסדר שאין אחידות דעים. לא חייבת להיות אחידות דעים. אבל אחדות, היא, היא יכולה להיות גם בלי אחידות דעים, ואנחנו עמדת, יכולים אני... לעשות את סיפרת זה. סיפרת לי, ואם זה נסיים, סיפרת לי שחלק מהדיונים התקיימו גם כשאתם שם בפנים, אותם דיונים. אבל אני שומע מבין הדברים שלך, בין המילים, שהם התקיימו ברוח אחרת, שהם התקיימו באופן שונה. אני מניח שלא שיניתם את דעתכם כולכם ואמרתם, יאללה, בואו נרקוד כולנו הורה. מה היה שונה באופן הדיון, באופן היכולת שלנו לשאת מחלוקת, כשאתם בפנים מול מטרה אחת, מול אויב אחד? לצערנו, כש... כש... כולנו, בסדר? לא אגיד, אנחנו ידענו והם לא ידעו. אני לא רוצה להגיד משפט כזה, אבל כשראינו כולנו מה קרה בשמחת תורה, זה לא היה סתם התקפה, זה היה אה, מה שנקרא התקפת רצח מטורפת על מציאות חיים. זה לא, סליחה שאני אומר את זה, שמשהו שהתרגלנו שיורים מפה איזה טילים או על יהודה ושומרון באיזה פיגוע. כן. זה היה מתקפה כזאת שאיימה על עצם קיומנו כעם היהודי בארץ ישראל. וכשאתה מקבל כזאת מתקפה, אתה אומר, שנייה רגע, עם כל הוויכוחים וההפגנות והכול, אנחנו יודעים ויכולים וחייבים להיות כאן ביחד ולנצח את זה. יגאל ברנד, מנכ"ל תנועת גיטרה עולמית, תודה רבה, יגאל. תודה לך, אוכל.